לילה טוב, אנחנו מועדון תרבות, יש לנו מלא מלא דברים היום, וכדאי לכם להישאר. עדי קיסר כבר פה, עם שיר שכנראה ישאיר אתכם בלי מילים, ונדבר איתה גם על פרויקט הספריות, סופרות מחדש, שהוא בהשראתה. נכין אתכם לכל שיחות המסדרון שתאלצו בקרוב לעשות על משחקי הכס. 20 שנה להארי פוטר, כמה מעריצות שרופות יספרו לנו מה סוד הקסם. וגיא מזיג! בהופעה, חיה באולפן. נתחיל. לילה טוב, עדי קיסר. אהלן. תכף נדבר איתך על פרויקט הספריות שהתחיל בכלל מפוסט שלך בפייסבוק, ואנחנו נדבר כמובן גם על שנה לספר מוזיקה גבוהה. לפני זה, שלושה דברים שצריך לדעת היום. היום פורסמה רשימת הסרטים המשתתפים בתחרות בפסטיבל ירושלים לקולנוע שיפתח ב-13 ביולי. 7 סרטים התמודדו בקטגוריה העלילתית ו7 בקטגוריית התעודה. כשהבולטים בהם געגוע של שבי גביזון שחוזר אחרי עשור של היעדרות, אוויר קדוש, סאטירה דתית בערבית של שדי סרור, It's only one euro a bottle, please. וממערב לירדן של עמוס גיטאי שהוקרן בפסטיבל קאן האחרון. שרית חדד הופיע אמש על בימת האום בטקס לציון 50 שנים לאיחוד ירושלים. חדד ההריונית ביצעה את כשהלב בוכה כשהיא עטופה בדגל ישראל, ולסיום שרה את התקווה. והיום משיקה חברת פרטנר את שירות הטלוויזיה החדש שלה, המציע 40 ערוצים, VOD, גישה ישירה ליוטיוב, ובהמשך גם גישה לנטפליקס, בתוספת השלום. המחיר הבסיסי לחבילת הטלוויזיה יהיה 69 שקלים בחודש, אך נראה שחברות הכבלים והלוויין הוותיקות לא מתרגשות מהתחרות, שתועיל בעיקר לנו הצופים. לילה טוב שוב לעדי קיסר. אהלן. שקנו השבוע את פרויקט הספריות, שבאמת נולד בעקבות קריאת פוסט שלך, שקרא לנו להסיר מהמדף את כל הספרים, כמו שאת רואה, ושנהננו לקריאה, וכמו שכתב שם, את באמת קוראת את העתיד. כן, פרגנתי לעצמי שאני חוזר, אבל זה לא כל כך קשה במקרה הזה. לא. ואני חייבת להגיד גם שאני לא באתי עם ההברקה הזו, זה דבר שכבר מדובר, וגם נעשו וידאוים בכל העולם. אנשים התחילו, בוא נגיד, להכניס את הפוליטיקה לתוך המדף ספרים שלהם, ולהתחיל לראות מה באמת יהיה שם. וזה לא רק במובן של אם אנחנו נתחיל להוציא ספרים, אנחנו בעיקר נמצא גברים, וממש בדרך כלל ייצוג מועט לנשים. יש עכשיו גם קבוצות של הורים שמתעסקים עם ייצוג הדמויות של הילדות ושל נשים בספרי ילדים, שזה דבר סופר חשוב, כי זה בעצם החברות שאנחנו עושים לילדים. כן. איזה דמויות יש שם, איזה ערכים הן מייצגות, כמה בכלל יש דמויות של גיבורות ילדות. אז בעצם מין שיח נורא מתפתח, שאני מאוד שמחה שהוא קורה, כי... כן. כי את אומרת בעצם שספרות זה תחום שתופס את עצמו ככל כך פלורליסטי ורחב ופתוח, ובעצם, תראו. אבל מה התוצאה בעצם מספרת לנו? שאין סופרות נשים, שאין מספיק, שהוצאות הספרים לא... קודם כל, לעסוק בדברים שהם, נגיד, מקצועות חופשיים, בוא נאמר, ואומנות, זה פריבילגיה של הרוב של אנשים שיש להם משאבים של זמן, של כסף, ואם מסתכלים על היררכיות בחברה, נשים הם פחות, יהיו הנשים האלה. אז בעצם אנחנו באמת נמצא, באמת ייצוג מועד של נשים, יהיו פחות סופרות, וגם אם יהיו סופרות, אז יהיה להם פחות חשיפה, והם יקבלו פחות פרסים, והם באמת יזכו לפחות קנוניזציה, ובעצם זה עוד תחום. שישלוט בו סוג מסוים של אנשים, במקרה הזה גברים. ואז כמו שפרה אמרה, אם עולם האומנות והספרות הוא מתיימר להיות ורסטילי ופלורליסטי ואומני ועוד מילים גבוהות, אז אם אנחנו בסוף נבדוק את הפילוח של המדף ספרים שלנו, אנחנו נמצא שהוא קרוב לפילוח של כנסת ישראל, מבחינת כמה שרות נשים יש וכל כן. העניין הזה. אז בואו באמת נראה רגע מה קרה בספרייה של נורית גרץ. אני חיה בשלושה בתים, ואני את הפרוזה נמצאת בבית אחד, השירה בבית שני, והתיאוריה בבית שלישי. אבל הם גם מתערבבים לפעמים, זה קצת היברידי מה שנקרא. אני לא הולכת למדף העליון, כשם הכל עמוס קנן. אני לא יודעת אם אפשר לספור אותו כגבר, הצד הנשי שלו היה די חזק. כל השאלות יש לי כאן תשובות עליהן אחד אחרי השני, אבל זה הכל גברים. זאת אומרת, יצא שאני אוהבת גברים כנראה, לא יודעת.
הנה, אישה קוראת אישה. יצא, במקרה, לא בכוונה. מוסה, זמנים חדשים, הכל גברים. כאן נשארו רק המילונים. תנחשו מי כתב את המילונים, גברים או נשים. גרשון שקד, סליחה גרשון שקד, אתה יוצא. יש לנו בעיה עם המאזן, אני הולכת לתקן אותו, מותר לי? אני הולכת להוסיף 4 ספרים שלי. כמה זה יחשב? זה יחשב 1 או 4? זה המצב. רק, אין מה לעשות. האישה עדיין צריכה את החדר משלה. אם לא חדר משלה, לפחות איזו אוניברסיטה משלה, או מחלקה שתמצא לה בית בתוכה. זה אולי דבר שצריך להשקיע. בנט, מישהו? וואו, כל פעם מחדש זה מדהים. כן. מה, איך מתקנים? כותבים ספרים. וקונים את הספרים שכותבות נשים. גם, אני באמת, כמעט כל שבוע ספר אני יוצאת בקריאה נרגשת לציבור לקרוא ספרות נשית. אז באמת בפעם הקודמת שיצאת בקריאה לציבור, פתחת הדסטארט לפני שנה. כן. ציפית לקבל 20,000, תוך כן. שבוע, לא יודעת כמה ימים, היו לך למעלה מ-50,000 שקלים. מטורף. כן. חיבוק גדול קיבלת. זה כיף גדול, כי באיזשהו מקום, כל הפלטפורמה הזאת שבעצם אפשר לעבוד בתוכה באינטרנט, וגם בפרויקט שיסדתי של ארס פואטיקה, של השירה, אז פתאום, ואם אנחנו מדברים על מוקדי כוח ומי יושב שם, וזה בעיקר לא נשים, אז פתאום המדיום הזה של האינטרנט, הוא מספק איזושהי פלטפורמה שאת יכולה לעקוף את שומרי הסף. וזה משהו טוב לקבוצות שהן מוחלשות, לקבוצות שהן לא נשמעות, לקבוצות שלא יושבות על הכוח ועל הברזים ועל התיווך. אז גם במקרה שלי, באמת הפלטפורמה הזאת הייתה מאוד טובה בשבילי לתקשר עם הקהל, באיזשהו אופן לא מטווח. אז אפרופו הפלטפורמה הזאת, זה יכול להיות שהמאבק יסתיים? לא, הוא רחוק. אם אלו המדפי ספרים שלנו, הוא רחוק מלהסתיים. גם את יודעת, זה לא רק זה, זה נתוני השמעה של נשים וגברים ברדיו. זה נמצא בכל מקום, והיו תגובות לסטטוס הזה שכתבתי, שאנשים כתבו, אני לא אכפת לי מי כתב את זה, אני קונה ספרות טובה, כן, אני לא מבין מה את רוצה. אני רוצה גם להיכנס לעוד רובד של השיחה כאן, כי זה לא רק נשים וגברים, זה גם מזרחים אשכנזים. הספרים שלך, שירים שלך לימדים עכשיו במערכת החינוך. כן. זה איזשהו צעד לתוך הקאנון שבלתי אפשרי לחדור אותו, או את מרגישה לפעמים שאולי מחבקים אותך גם כדי להגיד, הנה, הגעת עכשיו, כאילו, תפסיקי. אני חושבת שלגבי החיבוק ממסדי, או איך שלא נקרא לזה, זה יכול להיות הרסני רק במקרה שהבן אדם שמחובק מפסיק להגיד את הדברים שהוא מבין אותם כמו שהוא מבין אותם, או שאם החיבוק הזה גרום לי להיות פחות ביקורתית, או להתבטא בצורה מסוימת, אבל אם אני, כן, אני יכולה להגיע לתוך המיינסטרים, אבל בתנאים שלי, אז אין לי בעיה. עכשיו, אני לא הסיפור, פה אין לי בעיה. זה לא העניין שילמדו אותי. זה העניין שילמדו איקס נשים מתוך, את יודעת, החומר שמלומד. אז אני אומרת, כל אישה שזוכה בפרס, כל אישה שנכנסת לקנוניזציה, זה דבר מבורך בעיניי. עכשיו, זה לא דבר שצריך להטריד נשים, זה דבר שצריך להטריד את כולם. כן. כי אם זה המצב, אז זאת מין תעודת עניות כזאת שכל אדם צריך לחשוב, למה שהבן שלי או הבת שלי, העולם הספרותי, סתם לדוגמה, שלהם יתווך רק על ידי זן מסוים של נשים. זה דבר נועם צומצם. אז עדי, אנחנו יכולות לבקש שתקריא לנו, או איך את מגדירה את זה? זה לא להקריא, זה לדבר, זה לשורר. מה הפעולה? אני לא יודעת, אני תמיד אומרת, שירה זה הרבה, זה להתפלל, זה להגיד, זה לדבר אותה. אז אולי פשוט נשמע. אז אני אעשה את קסם שחור. אני רובינות של מילים, גונבת מהעשירים ומחלקת לעניים, עושה מטעני חבלה מיצורים, אתה מבין, צריך לבוא דיניים שנוסעים על אדמת ראשים. יורה לתוך המיקרופון צרורות, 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 אחרי שאסיים, אתם תישארו לנקות. אני אישה שסמטאות, הכיכרות שלכם לא מעניינות, ולא מפחדת מלכלוך, כל התינופת ברחובות לא מלוכלכת כמו כל הכסף שלכם וכל השטרות, ולא מפחדת מהחושך שעשיתם. יש בי מיליון כוכבים שיודעים לאן הולכים. תיזהרו מהרעב שלי, הוא עוד יפיל לכם את כל הבניינים.
המילים שאני מתיזה לרסס גרפיטי בתעלות האוזניים במיליון צבעים. זה קסם שחור, זה חומר קשה להסיר, קשה להסדיר, אני חוטי חשמל חשופים שלא הצלחתם להסתיר. מכער את השכונה שלכם במרכז של העיר. אני פצע שחור בתוך העיר הלבנה, וכמה שתגידו את המילה אורבני, אני אעשה עוד יותר שכונה. וכמה שתנסו לשכוח, אני ארכה חזק באדמה, מסביבנו האביב הערבי, ואתם, גבירותיי ורבותיי, התבלבלתם בעונה. כאן השמש שורפת והאדמה יבשה, מזרח התיכון נעים להכיר, בבקשה. אתם לחיצת יד בפנים חתומות, אני צוחקת בקולי קולות. אתם מחשבות חנותות ופה סגור, אני נועצת שיניים במדרכות. אתם רוצים שקט, אבל אני בריקודים, אני סאונד סיסטם, אני מערכת תופים, ואני לא אתן שתשכחו את ילדי תימן החטופים. ואחרי כל הייאוש והכחשה, הממסד והמשטרה, ממשלות ההון, שלטון, הון, שלטון, הון, שלטון, אני יותר חזקה מכל השקרים שלכם, כי אתם מביאים מוות, ואני אישה, אני מביאה חיים. לא צריך נביאות ונביאים, לא צריך נביאות ונביאים. לא צריך נביאות ונביאים, כדאי שתדעו שאתם תיזהרו אם אנחנו נמשיך להיות רעבים. וואו. תודה רבה. תודה. תודה. אגב סופרות נשים, ג'יי קיי רולינג הוציאה בדיוק לפני 20 שנה את הספר הראשון בסדרת הארי פוטר, ומה שהפך לסדרת הספרים השלישית הנקראת ביותר בהיסטוריה, אחרי התנ"ך והספר האדום של מאו. זה פסיכי. אז כאילו ספר שכתב אלוהים, ספר שכתב דיקטטור, ואז ספר שכתבה אישה שהסתירה את אותה אישה בראשי תיבות כדי שזה לא יזיק למכירות. לילה טוב לדפנה לוסטיג ולחולית בלאו. זה אתן מועדון המעריצות של הארי פוטר? שאנחנו וחצי מהעולם. כל עם ישראל. רק בישראל יש לדעתי רשומים איזה 45,000, ולא רשומים בארון לפחות עוד 400. כן, שעוד 50. מה הקסם? את? אני יכולה לחלק את זה ככה לשני מקטעים. לדעתי הקסם הוא בעיקר הרבה מאוד גם האנשים שהם מילניאלס, דור הוואי, גדלו יחד עם הארי פוטר. זאת אומרת, שהארי פוטר יצא לראשונה בישראל בעברית, אני הייתי בת 11, וגם הארי פוטר היה בן 11. את בגיל של הארי פוטר. לא ממש, כי זה כאילו, הוא נולד לפניי, אבל נשארנו קו כשהוא הגיע לישראל. ויש בזה משהו סופר עוצמתי, לגדול יחד עם מישהו, זה באמת ליווה אותי לאורך כל השנים, כשהסרט האחרון יצא כבר הייתי באמת מאוד מבוגרת יחסית. וזה סופר מגניב וסופר מעניין, וזה כל העולמות האלה של הפתית שלג הייחודי האחד שהולך להציל את העולם, זה גם משהו שנראה לי, הרבה פעמים מחברים אותו לדור וואי, לא בטוחה שאני גם מסכימה, אבל בארי פוטר זה גם הגיע עם הרבה מאוד אחריות, זאת אומרת, הוא כן היה זה שהיה צריך להציל את העולם, וזה לא היה רק יפה, זה היה גם מאוד כואב, היו הרבה ויתורים, וזה... מה זה? זה קודר? זה אפל? בדיוק, היה לזה גם את הצד המאוד מציאותי ואמיתי, ולא רק את ה... יש לזה המון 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 נקודות קוסמות. הראשונה לאנשים כמוני, שאני גם לא תולעת... שחנונית בארון? לא, שיף, את יודעת שאני לא חנונית בארון. אני מחפשת את זה. אני מחפשת את החנוניות שבי כבר המון שנים, ומצאתי אותה רק בהארי פוטר. לא, אני גם לא תולעת ספרים, ובתוך הספרים שאני קוראת, אני בטח לא קוראת פנטזיה. אז ג'יי קיי רולינג נתנה לי את האופציה קצת בקטנה להתחבר לעולם הזה שאני לא אגיע אליו, אני כבר לא אקרא את שער הטבעות, זה כבר לא יקרה. היא הנגישה, היא עשתה את מה שנקרא קרוס אובר. אז באמת אני תהיתי הרבה למה זה כן ושער הטבעות לא, כי גם אני לא קראתי את שער הטבעות או נניח בנסיכה הקסומה. החוויה שלי הייתה באמת שנשים הן תמיד אובייקט, או שהן האורקל שמגיעים אליו בסוף המסע, או שהן הסיבה לצאת למסע כי צריך להשיג אותן. או בהארי פוטר. למשל. כן, דומה. זה באמת לגמרי הקרוס אובר הזה, כמו שדפנה אמרה. זה הרבה יותר נגיש, זה הרבה יותר קליל. שער הטבעות זה עכשיו שלושה ספרים סופר כבדים, עולם מאוד כבד ומאוד מורכב. גם פנטזיה מלאה. כן. הארי פוטר הרי כל הזמן חוצים דרך חציב 9 ו-3 בין המציאות לעולם של הקוסמים. יש לכם איזה זיכרון ספציפי כזה מחוויית הקריאה. חיכיתם כל הלילה בתור מחוץ לסטימצקי. ברור, בטח את היית כמוני, הולכים לערב בלילה שזה יוצא, לנמל תל אביב, עומדים כאילו בחושך, בחצות, מחכים שיוציאו את הספרים, וזה כאילו הכל... כן, זה אני בשלב עברתי כמובן לקרוא את זה באנגלית, כי כאילו גם כבר לא הייתה לי סבלנות. כן, לא היה אפשר לחכות. למרות שהתרגומים בעברית הם באמת יוצאי דופן ומדהימים. אני הייתי באמת בת 11, אז התחלתי את זה כזה ממש ילדה, וזה היה פשוט סערת רגשות מטורפת, זה הכניס אותי לעולם
שזה באמת, אתה עדיין צעיר מספיק כדי לחשוב שהדברים כאלה אפשריים, וזה פשוט תקף אותי בבום ולא הבא. אני חושבת שאמרת משהו מעניין. אני חושבת שציינת את הזווית הנשית, כשאני חושבת על זה, הסיבה שקשה לי לקרוא אפילו ספרים, אני משתמשת בשמך כמו חולית, הם בגלל שהם נתפסים אצלי כמאוד זכריים. כן. בהרי פוטר, גם כי כתבה אותו אישה, וגם כי הרמיוני וצוות המורות של בית ספר, הכוכבת האמיתית של הספר, הן כל כך חשובות, זאת אומרת, הרי פוטר באמת נועד להציל את העולם, אבל הוא לא... הוא צריך את העזרה של החברים שלו. בדיוק, הוא עובד בקולקטיב. זה ספר סופר דמוקרטי, אפילו יש את כרך 4 או 5, שזה הכל על דמוקרטיה עם הגברת שבא לה זה, ורוצה עיתון, כמו ישראל היום, שכולו מושתת על דברים שבאים מלמעלה, לא משנה. זה גם על דמוקרטיה, זה עוסק בהמון דברים שהם רלוונטיים לנו, אז זה קצת פנטזיה וקצת לא. תודה רבה. בכתבות ששידרנו עד עכשיו במסגרת חדר עבודה, פגשנו בעיקר יוצרות ויוצרים שעובדים עם מילים, משוררת, פזמונאי, סופרים. הפעם הפינה מוקדשת למישהי שעובדת עם הגוף. הכוריאוגרפית רננה רז. נועה אלון יצאה לסטודיו שלה לקראת מופע חדש שהתחיל היום וירוץ עד יום שבת בתיאטרון תמונה בתל אביב. כל דבר שאני עושה, תמיד יש איזושהי נוכחות של גוף. מה שאני אוהבת במחול זה שהגבולות הם מאוד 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 גמישים. אני חושבת שאולי מחול זה אחד התחומים האומנותיים, ובטח בארץ, שהוא באמת פורץ גבולות באופן הליטרלי שלו. כי הגבול הוא לא ברור. אם יש בתיאטרון חוק לא כתוב שאקדח שמופיע במערכה הראשונה יירה בשלישית, אז במחול אני מרגישה שהאקדח יכול להופיע במערכה הראשונה, ובמערכה השלישית הוא יכול להפוך לברווז. בתקופה של חזרות, כשעובדים על יצירה חדשה, אז בדרך כלל יום מתחיל ב-9 או 10 בבוקר, נגמר ב-4 אחר הצהריים. זה לא נגמר ב-4 אחר הצהריים. הדבר ממשיך להתגלגל כל הזמן. יצירה זה משהו שממש מתערבב לך בתוך החיים. אני עובדת על יצירה חדשה שקוראים לה WART, שזה W-A-R-T, שזה שילוב בעצם של WAR ו-ART. הרעיון היה לקחת דימויים מעולם המלחמה ולנסות לתלוש אותם מההקשר המקורי שלהם ולהעביר אותם לאיזושהי מציאות אחרת, לפעמים מצחיקה, טובה, ולראות אם באמת אפשר לעשות את הפעולה הזאת כשאנחנו מדברים על, על מלחמה, שזה בערך אני חושבת שזה ההמצאה הכי זוועתית שבן אנוש יצר. ההליך של יצירה זה נגיד זה די סיוט. יש המון המון רגעים של תסכול ושל ייאוש ושל זעם. אני תמיד מזכירה לעצמי שאני עושה משהו שאני אוהבת ואני מתפרנסת ממנו, וזה דבר שהוא כל כך לא מובן מאליו, ואני אסירת תודה על זה. אז באופן הזה אני מעדיפה להשקיע את האנרגיות שלי ולקבל ולהשלים עם זה, עם הנקודות הפחות טובות, מאשר להחליף מקצוע. טוב, אני מציעה לכם להתכונן, כי עוד כמעט 3 שבועות כל השיחות במשרד, בפייסבוק, איפה שלא תרצו, יעסקו בדבר אחד, משחקי הכס. אנחנו כאן כדי לעזור לכם, גם אם לא ראיתם או שאתם לא בדיוק זוכרים מה היה שם, מדי שבוע נדבר על זה כאן ונכין אתכם לקראת העונה החדשה. לילה טוב למבקר הקולנוע, דורון פישלר. שלום. לילה טוב. אתה מספר לנו על מה, לא על מה שיהיה, אלא על מה שהיה. מכין אותנו לקראת. גם וגם בעצם. אני לא יודע מה הולך לקרות בעונה השביעית, אף אחד לא יודע מה הולך לקרות, אבל אני מנסה לחשוב אם יכול להיות שאפשר לקבל כמה ספוילרים מהעבר, מדברים שקרו באמת. איך אפשר לקבל ספוילרים מהעבר? משום שמשחקי הכס מבוססת על סיפור אמיתי.
בערך, סיפורים פחות דרקונים, אבל עדיין, זה מבוסס על דברים אמיתיים. ג'ורג' מרטין, שכתב את סדרת הספרים, הוא בעצם רצה לכתוב סדרה היסטורית שמבוססת על אירועים היסטוריים. ומשחקי הכס זה סדרה שאומנם היא פנטזיה, אבל היא מבוססת על הרבה הרבה דברים שהם אירועים היסטוריים בכלל. זה לא דבר שאחד לאחד, זהו, זה לא דבר שאפשר להגיד, זה בדיוק מה שהיה שם, רק שינו את השמות, אבל יש... אז מה אנחנו מתייחסים? לאיזה אירוע היסטורי בעיקר? יש כמה, קודם כל, בגלל שהוא ערבב כל מיני תקופות, אבל האירוע המרכזי שהוא מדבר עליו זה מלחמות השושנים. בריטניה, שמחולקת לשבע ממלכות, המאה ה-15, ויש שם שני בתי אצולה עיקריים שנלחמים אחד בשני, שאחד מהם זה לנקסטר, שדומה ללניסטר, והשני זה יורק, שמזכיר את סטארק. עכשיו, זה לא שמה שקורה שם זה בדיוק אותו דבר, אבל יש הרבה מאוד דברים שאם קוראים את ההיסטוריה של המלחמות השושנים, זה נשמע כאילו, רגע, לא ראיתי את זה כבר במשחקי הכס באיזשהו מקום? אז יש דמויות שממש אפשר לגעת ולהגיד, זה מישהו מההיסטוריה? יש, לפעמים אפשר לראות את ההשוואה באופן די ברור. למשל, מרגרט אוף אנג'ו מצרפת, היא מאוד מזכירה את סרסי לניסטר בקטעים מסוימים, והיא מאוד מזכירה את מרג'רי בקטעים אחרים, אבל זה אף פעם לא ברור במובן של זאת היא, ולכן אם אני יודע מה קרה לה באמת בסוף, אז זה מה שיהיה באמת. אפשר רק להעלות ספקולציות. ומה שמעניין פה לגבי מה שיהיה בעונה השביעית, זה דמות אחרת. הנרי טיודור, הנרי השביעי, בסופו של דבר קראו לו ככה, שיש דמיון מסוים בין... אני הולך עכשיו נורא לשעמם את מי שלא עוקב אחרי הסדרה. עם המון המון שמות וזה. אז יפה, אז תעשי כאילו את מתעניינת, אבל... מעניינת. בסדר, אז דיינריס טרגריאן, שהולכת לכבוש, או לפחות לנסות לכבוש את וסטרוס בסדרה הזאת, מאוד מזכירה את הנרי טיודור, בגלל שבדיוק כמוהו, היא לא הייתה חלק מהמאבק הזה של סטארקים ולניסטרים, היא הייתה בחוץ, היא הייתה בגלות, למרות שיש לה טענה לכתר, ואז היא מגייסת שם צבא, ומגיעה לכבוש את, את הממלכה. אז היסטורית מה שמעניין, קרה איתו, כן. זהו, מה שמעניין זה מה שקרה איתו בסופו של דבר. ואם זה נכון, ספוילר לסדרה. אז מה שקורה זה ככה, קודם כל היא תנצח. כלומר, היא הולכת לכבוש את כל הממלכה, להתיישב על כס הברזל ולהכתיר את עצמה. אבל מה שעוד מעניין זה מה שקורה אחר כך, בגלל שהנרי טיודור, אחרי שהוא כבש לא רק ניצח צבאית, אלא הוא גם רצה להפוך את השלטון שלו ליותר צודק מבחינת השושלת, ולכן הוא התחתן עם אליזבת מיורק, הרי שאחת מהאחרות של העניינים. אליזבת מיורק הייתה האחות הגדולה של שני נסיכים שהיו אמורים לרשת את הכתר, אבל הם נעלמו באופן מסתורי. יהיו לנו נישואים של נשים? זהו, אז גם כאן, גם בסדרה, יש לנו שני נסיכים שנעלמו באופן מסתורי מבית סטארק, ויש להם אחות גדולה שעדיין בסביבה. אז אם אנחנו מסתמכים על ההיסטוריה, מה שהולך לקרות זה שדיינריס לא רק תנצח, אלא תתחתן עם סנסה סטארק. חלום שלי. נהדר, אני מאוד אשמח אם הדבר הזה יקרה. הסדרה הולכת לכיוון מאוד חיובי, תמשיכו לעקוב. מי שרוצה לשמוע עוד ולהעמיק על נבחי ווסטרוס, איפה הוא עושה את זה? אז ההרצאה שלי על הסיפורים ההיסטוריים האמיתיים שהיוו את ההשראה למשחקי הכס, אני עושה אותה ב-4 ביולי בחיפה וב-13 בתל אביב, ולא צריך לזכור את כל זה, רק להיכנס לעמוד פייסבוק שלי, דורון פישלר נגד העולם, שם אני מעדכן את כל העסק. תודה רבה. תודה. נצא עכשיו להפסקה ממש ממש קצרה, גיא מזיג בהופעה חיה כאן באולפן. כבר חוזרות. התוכנית משודרת בחסות. קרפור, החופשה היוונית שלי. מצאתי באשת טורס. ההסתדרות מזמינה אתכם להצטרף לתנופת ההתאגדות בישראל. זה הזמן לפעול יחד, לייצר ביטחון תעסוקתי, לצמצם פערים חברתיים ולהוביל שינוי חברתי אמיתי. כי כשאתם מאוגדים, אתם חזקים. הגיע אליי חשמלאי. שלום. שלום. כדי להיות רגועה, רק היית צריכה לבקש ממנו רישיון חשמלאי בתוקף. הזמנת חשמלאי. אבל לא נעים. בבקשה. חשבת שתשאלי אותו באגביות כשתכיני לו קפה. מאיר? מה? אבל לא נעים. כמה סוכר? 2. חשבת על איזו חצי בדיחה, חצי שאלה כששילמת. אז מה, מאיר, אתה מאיר בתים כבר הרבה שנים. מה? אבל לא היה לך נעים. תודה! גם כשהשריפה פרצה, היה לך לא נעים. מוכנים?
המכביה ה-20 יוצאת לדרך. כ-10,000 ספורטאים, 43 ענפי ספורט, 80 מדינות. המכביה ה-20. בחוף שבו אתה לא שומע את הקריאות של המציל, תביא בחשבון שגם המציל לא ישמע את הקריאות שלך. אל תתמודד עם הים לבד. אם אין מציל, לא נכנסים. גיא מזיג, מה נשמע? אסתר רדה, מה שלומך? איזה כיף שאתה פה. איזה כיף להיות פה. אתה מאבד השנה של אקום. כן. איזה כבוד. זה כבוד ענק, ממש כבוד ענק. מי היה מאמין שהילד הקטן מלוד... מלוד? שדקר אנשים... אבל זה היה מאוד מגניב בתור סיפור, אם הייתי... זה נכון. חבל. אתה יכול לספר לי על הופעות שיש לך? אם יש דבר שאני מסתר עליו. כן, 5 ביולי בחלוץ בבאר שבע, כולכם מוזמנים. ובשלישי לאוגוסט, בברבי בתל אביב, מארחים את גרוניך. גם כולכם מוזמנים, שזה איזושהי סתירה, אבל כאילו, כמו שיגיע... אתם מוזמנים להגיע גם וגם. כן, גיאוגרפית תתפזרו כאילו נכון, זה מה שאני יכול לבקש מכם. ומה תשאיר לנו עכשיו, היום? נשאיר אם רק תדברי, שהיא בלדה מגיל 17. וזהו, ואני רק רוצה להגיד שבזכות מאבד השנה הצלחתי להשיג... חבר'ה, כל כך מוצלחים, באמת כל אחד פה הוא... באמת מוצלחים. הוא שיעה, ואני מודה לאקום על כך. בוא נשמע. תודה. רגע לפני שנשמע את גיא שר, רק נספר שמחר יהיו פה חיים משה, קובי אפללו בהופעה, והפינה של רות אלבז ועוד מלא מלא תרבות מחר אחרי חדשות הלילה. עכשיו נשמע את גיא. 1, 2, 3, 10. בפרטים של אהבות מסרטים נוצרת אי הבנה מסגרת בלי הכנה לא מתנחמת משום מנגינה אפילו משיר באופן ישיר אני מוצא את דרכי לפינה ואת שותקת אני לבד ואת אומרת שנהרס הכל את בוחרת להשמיע קול אני לא מוצא כוחות להתנצל בנחישות ואם רק תדברי אז יהיה יותר פשוט כן אם רק תדברי אז יהיה יותר פשוט כשמתה כבר את מתכסה בשמחה מכל נדודי השינה אני מתעטף באשמה אם רק היית משתפת אותי פשוט כן אם רק תדברי אז יהיה
של חוט. ואם רק תדברי, אז יהיה יותר פשוט. כן, אם רק תדברי, זה יהיה יותר פשוט.